חזרנו עכשיו מבדיקה של וילה שצריך אמנם להשקיע קצת שיפוץ, אבל היא מאוד טובה ויש לה פוטנציאל מעולה ויש לה גם חנייה בפנים בתוך הגינה. וחזרנו לטובה לאכול מהקציצות הטעימות שרינה עשתה מקודם, והאורז הטעים עם הרוטב, וזהו, אני מקווה שאנחנו נלך. ביקשנו עכשיו, עשינו מסע ומתנה למחיר, ואחד מהאחים שפתח לנו את הבית אמר שינסה לשכנע את האחים שלו, כי הוא התרשם ממני לטובה על העשייה שלי, על התרומה לקהילה. אז שווה לדבר.